אתמול אמרנו, עצרנו בדיוק בדיבור, שרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שככל שאדם בעל זכות וטהרה פנימית יותר, גם נפשו מוכשרת להשגה יותר. וההשגה תהיה בהתאם למצב ומציאות הנפש. לכן מאוד כדאי לאדם להתאמץ בעבודה הפנימית הנפלאה והקדושה הזאת. יש ניסיונות, זה חלק מהמהלך. חלק מהמהלך שיש ניסיונות, והניסיונות באים רק לראות כמה אדם חזק וגדול במקום, בעמדה הטבעית שלו. כמו שהבאנו כמה פעמים משם הילקוט שמעוני, ש-22 שנה נסתלקה שכינה מדוד המלך, והיה טובל פיתו באפר, וממלא כוסות של דמעות, השיבה לי ששון אישך, תחזירי לי את רוח הקודש, ורוח נדיבה תשמחני, תחזירי לי את מה שהסתלק, ולא חזר עליו. רק אחרי 22 שנה, חזר עליו. הוא אומר, קודשם, כל 22 שנה אלו, לא ביטל חצות אחד, לא ביטל תפילה אחת, לא ביטל סדר אחד. כמו כל דור, כל אחד, כל נשמה, כל אדם, כל תקופה בחיים, בהתאם לתקופה, בהתאם לגיל, בהתאם לזמן, בהתאם לפרק, בהתאם למעמד, בהתאם למשקל הרוחני, בהתאם להרבה הרבה פרמטרים, מתנסה בניסיונות, והחוכמה איך הוא ידע לעמוד בניסיונות, באיזה אופן, כיצד ויותר, יותר ויותר. ואז מתוך שיא הניסיונות, שהוא ידע לעמוד בהם, ולעמוד בכל המטלות הנדרשות, אז הוא יזכה במכה אחת, פתאום למתנת שמיים. איזה מתנת שמיים? שפתאום יופקח עיני שכלו, פתאום יזכה להתחברות גדולה, להשגה גדולה, לסייעתא דשמיא, להרבה הרבה מהלכים שיכול ברגע לזכות אליהם. והמתנות האלו לא נפתחים ברגע. אם היה אפשר בזמן, היינו קוראים עכשיו איזשהו מהלך בנתיבי צוותיך, שמתאר מה זה פתיחה שנפתח לצדיקים. אבל בשביל להרגיש את האור חייב לעבור חושך, רק מתוך החושך והמיצר אפשר להבין את המהלך של, את המעלה של המרחב. אכן, אלו הדברים נתברו בספרי הראשונים בחינובה בסבאות הריבש, כי צריך לפתוח בהשם שיחדש כנשר נעוריו, וייתן לו כוחות חדשים לעבוד בהם את השם יתברך. כלומר, יש, כמו כל יום, יש לו זריחה, ואיך השמש עולה, שמתם לב? עלות השחר, קרן ועוד קרן ועוד קרן, עד שיש תחילת עלות גלגל חמה, סוף עלות גלגל חמה, ואחרי סוף עלות גלגל חמה, יש לנו שלב של השמש שכבר יצא לארץ. היה נץ, יש את השלוש שעות הראשונות, שמתחילה את העלייה שלה ממש, ויש את מרכז היום שימצאת בראש כל אדם, לשון הפוסקים, שחמה בראש כל אדם זה חצת היום, נכון? זה אמצע המרכז, ורק מתחילה כי הנה תוצלי לערב, מתחילה לשקוע, ויש תחילת העלמות שלה, וסוף העלמות שלה, אבל עדיין יש זמן שרבנו תם, תודה רבה, ואז זמן שרבנו תם, 72 דקות, ואחר כך תורד לגמרי. וגם ירד החושך, לילה, נכון? במקחת נהיה חושך? לא. ב-8 בערב נהיה חושך, אבל ב-10 יותר חושך, ב-12 יותר, ב-2 יותר, ב-4 שיא החושך, ב-5, השיא של השיאים, 5:10 עלות השחר. להבדיל בדיוק אותו מהלך קורה גם. אדם נכנס לחושך ולאפלה, פתאום המוחין שלו לא עובדים, וגם הבריאות שלו מגמגמת, וגם פתאום בבית לא מסתדרים דברים, ופתאום דוחק הפרנסה, והרגשה של דוחק, ופתאום כל מיני מצבים שמצופפים את הנפש, לא את הגוף, את הנפש, וכל זה תעתוע של דמיון. כי אחרי הכל ובתוך הכל השם עובר, והקדוש ברוך הוא עושה את כל המהלכים האלו, ובתוך כל המהלכים שקודש ברוך הוא עושה, וכל זה תעתוע של דמיון, והקדוש ברוך הוא עובר, ואז מתוך זה, פתאום, משיא חושך, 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 מענק, מענק, ואז בום, פתאום נגלה הקודש. ופעם זה יהיה בזה, פעם יהיה
במצבים אחרים, כל מקרה לגופו, ולא עניין להעריך בסוגים ותיאורים. רק העניין לדעת מה עובר על הצדיקים לפני שנפתח הפתח. זה גם אחד מההבדלים המהותיים בין ענף הקדושה לענף הקליפה. בקדושה, בענף של הקדושה, אז אין שום דבר שבא בקלות ומהר. בקליפה, מהר מאוד אפשר לקבל כל המדרגות. עכשיו חושב להיות מחשף למהדרים, עם הרבה הרבה הצלחות. כל מיני אנרגיות, כל מיני שטויות. זה בעצם שכמה ימים אפשר ללמוד כמה דברים, כמה שטויות. לא כדי להכניס את החמץ הזה למוח, אבל... אבל שם אתה תקבל בהתאם למה שתיתן. מה שתשלם תקבל. איך משלמים שם? עבירות. ככל שתחתה בעבירות חמורות יותר, תקבל יותר. על כל דבר תקבל מיד. ברמינן בזכר תקבל ככה, גם ראשית איש תקבל ככה, בשזלים ברמינן תקבל ככה. אין החינם. לכן שם חייב להיות משוקץ מאוד, והסימן הראשון שלהם, שמעשה פנים מאוד. גם באי כוח המעשה פנים. ככל שמעלה חטאים יותר, הם גם יותר שרוצים בזימה ובעזות מצח ועזות פנים. והסממן של אנשים קדושים לבושה והענבה, ויראת השם תאורה שמקיפה אותם כל הזמן. וזה החלק הכי חשוב שצריך לדעת לזכור אותו כל הזמן. ולא כדאי לפספס את הפינות האלה, כי זה הפינה של בין תורה ובין עלייה. זו פינה ממש ממש מהותית וחשובה. שמאוד חשוב לדעת ולזכור אותה ולחיות את המקומות האלו. עכשיו, כשמבינים את זה, אז מבינים שפתאום מתוך החושך יזרח, אור בוקר יזרח צדיק. ואז אותו דבר, גם אדם עובר ימים של, ימים ושעות של העלייה, ימים ושעות של ירידה. יש שעות שבין הכל זורם וצועק וזורח, ויש שעות יותר מורכבות, יותר עדינות. ניתן לו כוחות חדשים, פתאום התחדשות כל העניינים. יש ימים שפתאום מרגיש כולו בלוי ועייף ולהב, ופתאום שמחדש את כל המהות שלו. ואז ניתן לו כוחות חדשים לעבוד בהם את השם, כיוון שהוא עושה מה שהוא עושה, יכול מן השמיים ורחמו ויוסיפו לו כהנה וכהנה. והנה בדורות האלו בקל אפשר להשיג מדרגת רוח הקודש. כמו שהביא תמידי המגיד מהגדול מזריש, ומליקותי אמרים ועוד תראות לשונו של המגיד. ארוך את האמונה ירד מלחמם שוכלים ממנו. הרחק משכן רע, והנה היום הזה, היום בזמן הגלות, ובקל להשיג רוח הקודש יותר מזמן הבית. למה? מה הקשר? למה עכשיו בגלות זה זמן הרבה יותר קל להשיג רוח הקודש יותר מזמן בית המקדש קיים? למה? למשל, שהמלך נמצא בבית מלכותו, או בדרך בפונדק שלו, שבמלכות שלו הוא צריך הרבה תנאים להיכנס לארמון. אבל שבדרך, זה למעשה ההבדל בין ימי אלול, ימים נוראים לשאר השנה, אותה בחינה. כך היום בגלות, זה מחשב את דבקות השם יתברך, והוא מיד שורים, הוא שוכן אצלו. וחלק הוא לא ידע שתרחק עצמו, מנת אהבות, מחשבות זורות, כדי שלא ייפרד ממנו יתברך. שלא ייפרד ממנו יתברך. אז מה אנחנו צריכים לעשות? שימו לב. פעולה שהיא שתי פעולות, למעשה שתי פעולות פשוטות, שכבר אדם זוכה לאור השם. פעולה אחת, הרחק מן הקיור ומן הדומה, מן הדומה לדומה. הרחק מכל צד עבירה, צד של שטות, לפשוט כל מלבושים מצויים של מחשבות זרות, של דברי שטות וצינות. לא יתעסק עם שום דבר של חומר עבירה, מיותר. דבר נוסף, לחשב בהשם. כל הזמן, מחשבות קדושות, מחשבות תאורות של תורה ותפילה, ויראת השם תורה. והמציאות הזאת פועלת רבות ונכבדות. הרצף הזה בתארה. לעצמו מקווה טהרה מהלך. וכן ראוי לאדם שיתרחק עצמו מן התאוות, מחשבות זרות, כדי שלא יפרד ממנו יתברך. כי מי יכול להפריד אותו? נפילה לתאוות במקומות רעים.
אבל רק יעשה כל מעשיו לשמו יתברך, שהוא מכוון דעתו לשם שמיים, וזהו הרחק משכן הרע. זאת אומרת, ממי זה שכן הרע? מי ששוכן אצלך, הרחק הרע, בעיקר עבודת החסידות, הוא להפקיר את עצמו למען כבוד שמו, לעבודת השם יתברך. כלומר, לזרוק את השכל, לזרוק את כל התנאים, מה שיש, איפה שיש, תשב, איך שיש, עם מזגן, בלי מזגן, סדר ישר, עקום, הכל בסדר. כיסא יציב, בסדר, לא טיפול, יאללה, קדימה, תתחיל. לא להתפנק על כלום, יותר טעים, פחות טעים, הכל בסדר, מה שזמין, קדימה. תגלגל במקסר מה שיש, הכל בסדר. העיקר שיש כוח לזוז, לעבוד, תפקד, כל השלב מיותר. לא להתאפס שום עניין של העולם הזה. פעם מתמזל מזלך, ערוך לפניך שולחן מלאכים, פעם שולחן של פקידים, פעם שולחן של פועלים, בסדר, פעם תנאי סדר, פעם בכלל לא, פעם קיבלת כמה עוגיות, פעם גם זה לא, כל בסדר, מה שהביאו לך טוב, מה שהביאו לך מצוין, כל טוב. אין הפסקה, בין תורה אמיתי אין לו הפסקה, אין לו אף פעם הפסקה. שוב הכל מה אפשר בתורה, שוב בבית המוח שלו מחשב בו יתברך, והתרגום של כל העולם המעשה. הוא תמיד, תמיד אחוז בקודש, אף פעם אין לו רגע שלו. גם בתנחתה, מוח שלו אחוז בו יתברך. תמיד, תמיד, תמיד אחוז, או בעבודתו יתברך, לשון מרן שולחן ערוך בפרש למד א', או דבר גורם, עבודתו יתברך. אף פעם אין רגע פנים. כל הזמן המוח שלו תורות באשם יתברך. גם שעכשיו הוא הולך לעבוד לפרנסה שלו. כל כולו נתון במקום קודש. נתון כל הזמן במקום רציני ביותר, רציני שברצינים. והנה היום בזמן הגלות בקל להשיג רוח הקודש, בגלל הדבר הזה. אז עיקר עבודת הבורא יתברך הוא ההתלהבות והחשק, תמיד חשק. איך זוכים לחשק? קדושת העיניים ושמירת הלשון. מי שיש לו שמירת העיניים, שמירת היסוד ושמירת הלשון, תמיד החשק שלו. בדרך כלל החשק יורד והחשק מדברים. מי שלא נחשב בלשון הרע, רכילות, שקר וכו', בעיניים קדושות, תמיד החשק בוער. לא כדאי אף פעם להיות מהצד שבעלי חטאים. להיות בזה תמיד ברצף. ואפשר להתמזל מזלו של אדם, על אפילו שלא מתכוון. שתבח שמו כל כך שהוא משתדל ברצף, שיתפס ברצף בזמנים שיש חולשה ברוב העולם, ודווקא הוא נתפס חזק. זה מה שקרה זכה בבורסה, זה זכה בפייס, זכה בפייס ובענק, לא נגמר. מפה כבר התאפס, וגם השמיים לא גבול איפה שהוא התאפס. למה? למה? מה אתם אומרים? כי קיבל מנה כנגד מאות אלפים שלא קיבלו. למשל, גאוגה. גאוגה גדולה, יפה, מרשימה מאוד. נתחלק אותה. למאה חלקים, כל אחד יקבל צלחת, נגיד הגולה. חלק אותה ל-400 חלקים, כל אחד יקבל איזה כזית, נגיד. לא כזית, כמו זית. הוא הולך עם הפנים ככה. חלק אותה ל-900, חלק אותה ל-2 פורים. חלק אותה ל-2. קראתי לחצי. השאלה כמו גם מתחלקת. יורד כמות של אור והשרת שכינה, וגילוי שכינה, והשגה, שלא יודע כמה זה מתחלק. זהו, זה ככה זה עובד. ולכן לא צריך להתאפס על כלום. יש הרבה סוגים שגנבי זמן. פעם זה יהיה הטלפון, פעם זה כל מיני מצוות בדרך, פעם כל מיני עיסוקים אחרים. זה צריך לסיכים. צריך לדעת, אדם נתפס מקום, זה הוגעת בית השם. לא רואה שאתה יושב את הטלפון באוטו, תעשי כמעט, הכל עושים בצד, קדימה, עכשיו משיעור, קדימה, כנראה סוגיה, סוגיה, מלאכת שמיים, מלאכת שמיים, מלאכת הקודש, כל חשבה. ואז אדם מזכה להגיע למקום נפלא מאוד. ככה ראיתי אצל הגולה בשבילה, תמיד היה עסוק. תמיד היה עסוק, תמיד. היה עסוק והיה עסוק טוב. תמיד עסוק בדברים חיוביים. גם לא כדאי להיכנס לעיסוקים שליליים. בשעור שלו, חי במקום שלילי, זה לא יש בעיה. אנחנו לא צריכים להידבק מהם. צריכים להישאר תמיד נקיים וטהורים וקדושים. זה המקום האידיאל שלנו. להישאר תמיד נקיים, טהורים וקדושים.
אין פה אני מתעסק עם שטויות, עם הבלים, זה בכלל המקום שלנו. המקום שלנו זה מקום של קדושה, שמחה, צניעות וטהרה. טהרה גדולה, כלי מאוד מאוד מאוד, העבודה של כולך. אני חושב שזוכל לצאת את הזמן מרוויח. לא שולחים עכשיו הביתה, קצת עזרה לכבוד שבת, קצת... הכל ברוח טובה, בטעם טוב, עם אנרגיה טובה. תראו אותה עייפה, אתה תכניס רעננות בבית. נו, אתה עייף בנורא. יש לך את כל הדרך להתרענן. ככה זה, כן? בן תורה אמיתי, אני לא אף פעם לא אותו. אין אף פעם, אני יכול לחפש מנוחה וכיופים, זה לא בן תורה, זה בן מנוחה. בן תורה אין לו אף פעם מנוחה. גם שהוא הולך למקומות, היו עוד מורים, ניסים להעיר שחופש. חודש, חודשיים. תגיד, אדמור הולך, עושה עסקי באלפי, מה עושה? לא, הם, יש להם עניין שלהם, צריכים את הרצף שלהם בתורה. החופש שלהם זה שלא יפכו להם ללמוד. הם צריכים שבוע, שבועיים, שלוש, הלוואי, חלום, חלום בלהות, הלוואי, יבוא החלום הזה, זה טוב, רק בשמחה. אם מתוך לימוד, רצף שלנו, שלא קוטעים להם אותו. אז מלאכים, מלאכים, מלאכים. מי שגדל בזה לא יכול בלי זה, מי שלא גדל בזה לא ידע מה זה בכלל. החוכמה גם אתה מתעסק עם חומר, עם 200 דברים מתעסק, אתה עונה תשובות, המוח בתוך מהלך, מחשבן מהלך, כל הזמן אתה במהלך, כל הזמן. ברגע אחד אנחנו. זה חלק מהאוויר, כמו שאף נהג לא מתכוון עם כל ה-IQ שבעולם, בכוונות, בידורים איך להעביר את ההילוך משני לשלישי, זה פעולה כבר טבעית שלא מרגישים אותה. אותו דבר, השיבית נזורת בעצמות, בעורקים, בגידים, כל הזמן. לפני, מעל, אחרי, ארבע רוחות, כל הסיטואציות. אדם חי בממד אלוקי כל הזמן, גם החול שלו בקודש. והקודש כל וחומר בקודש. אז בואו נסכם, יש כאן שתי מצבים בעבודת החסידות ובעבודת הבורא. בעבודת החסידות זה להפקיר את עצמו למען כבוד שמו יתברך, בלי פינוקים, בלי מניעים, בלי צמצומים, בלי שום עניינים. כולו רק למען עבודת השם, לא לחשוב איך לעבוד אותו, באיזה מוחים, באיזה מחשבה, אלא פשוט, פשוט. יום ולילה באין הפוגות, אין הפסקה. אין הפסקה, אין הפסקה, וגם על זה נדבר בלי נדר שבוע הבא. עבודת הבורא יתברך, זה התלהבות בחשק. תמיד עם ער, תמיד כמו אש בוערת של חשק, לעשות רצונו יתברך. אם הוא חושב באיזה מוחים, מחשבות עושים רצונו, כבר הוא יש בין עצמו. רק ההתלהבות זה עיקר העבודות, זה עיקר העבדות והשכל. טוב, זה בלי נדר, אנחנו נעשה שבוע הבא. יש כאן קבוצות עמוקות יותר, צריך לשטוח אותן ולהסביר. נקודות חשובות מאוד. דעת השם יתברך. ברוך אדוני לעולם ואמן.